כבר כמה חודשים שכל העולם בטירוף סביב המונדיאל, והערב, הגמר הגדול, דעקה, יש התנגשות בין הדלקת נרות החנוכה לבין המונדיאל. מה עושים, הרבה אנשים שואלים, ומה ההלכה אומרת? אז ננסה לענות על השאלה הזאת דווקא דרך הייחודיות של חנוכה. הרמב״ם כותב בצורה חריגה ומיוחדת שמצוות נר חנוכה חביבה יד מאוד. מה כל כך מיוחד במצוות נר חנוכה? אז כנראה שהרמב״ם מתכוון לדבר המופלא הזה, שלעומת כל שאר המצוות, בחנוכה יש סטנדרט חריג שכל ישראל נוהגים בו. מהדרין מן המהדרין. בסתם מצוות יש לנו את עיקר הדין, ויש אנשים בודדים שמחמירים, המחמיר תבוא עליו ברכה. כאן, האם ראיתם מישהו שנוהג לפי עיקר הדין, שבכל יום הוא מדליק רק נר אחד? כולנו מהדרין ומדליקים ומוסיפים עוד נרות, והעידור יוצא פי כמה וכמה נרות. אבל מה השורש של זה? מתי אתה מהדר? אז תתארו לכם שאתם מגיעים לאוהד כדורגל ואומרים לו, תשמע, שמענו שהמונדיאל מתנגש לך עם משהו אחר שחשוב לך. אבל אל תדאג, בעיקרון מעיקר הדין, אתה יכול לצאת ידי חובה כבר בריאת התקציר שאחרי המשחק. אתה רוצה להחמיר, להדר, תקליט את כל המשחק ותראה את כולו אחר כך. אתה רוצה מהדרין למדרין, אז באמת אתה יכול לראות את המשחק מתחילתו ועד סופו בשידור חי. מסתכל עליכם האוהד העמום, אומר, מה? אני לא מנסה לצאת ידי חובה, אני אוהב את המשחק, אני רוצה לחוות אותו, ואין כמו שידור חי, על מה אתה מדבר בכלל? עכשיו הבנו, מתי אנחנו מהדרים? מתי אנחנו לא רק יוצאים ידי חובה? מתי שהלב שלנו מחובר? מתי שאנחנו אוהבים את הדבר הזה, אז אנחנו מהדרים. כשאנחנו יוצאים ידי חובה, בעצם זה אומר שאנחנו יודעים שמשהו נכון, אבל אני לא שם, אז אני עושה, אני חייב. וזה בעצם היסוד של חנוכה. על מה החשמונאים מסרו את הנפש? על מה היוונים גזרו את הגזרות שלהם? לפי מגילת אנטיוכוס, הגזרות היו רק על שבת, חודש ומילה. לפי הפשט, אפילו לא גזרו על לימוד תורה, אדרבה. אמרו, תרגמו את התורה ליוונית. מה מיוחד במצוות האלה? האבוד רעם אומר שאלו הם עיקרי התורה. הם גם עם ישראל צובה עליהם עוד לפני מתן תורה. אז מה המשמעות? המשמעות היא שהמצוות הללו מהוות את תפיסת העולם, את הפריזמה בה אנחנו מסתכלים על החיים שלנו. שבת, איך אנחנו מסתכלים על העולם, האם יש לו ייעוד, האם יש לו בריאה, יש לו משמעות. הזמנים, מה מקצב הזמנים שלנו? קידוש החודש, ובעצם זה שהזמן שלנו, מה שמנהל אותו, זה החיבור שלנו לקדוש ברוך הוא. והמילה, איך אנחנו מתייחסים לגוף האדם? האם אנחנו מסוגלים לשלוט גם על הרבדים הנמוכים של חיינו ולנתב אותם לשם שמיים? היוונים בעצם אומרים, אתה יכול לשמור מצוות, זה לא מפריע לי, תלמד תורה. אבל אני רוצה שתסתכל דרך המבט היווני על המציאות. לכל עם יש את הפולקלור שלו ואת התורה הרוחנית שלו, גם אתם בסדר, אבל המבט הוא יווני. איפה רואים את זה בצורה החריפה ביותר? ספר מכבים מתאר מצב אבסורדי, שכהנים עובדים את עבודתם, אבל שימו לב, הכהנים חדלו להיות קנאים לעבודת המזבח, ובבזותם את המקדש ובעוזבם את הקורבנות, היו ממהרים אל כיכר ההתאבקות. זה לא נתפס. אתה כהן, אתה בבית המקדש, אתה מקריב את הקורבנות. אבל איפה הלב שלך נמצא? לאן אתה ממהר? ואיפה אתה רק מנסה לצאת ידי חובה? על זה היה המאבק החשמונאי. לכן גם הנס היה בהידור, כי הרי בעיקרון, מעיקר הדין, אפשר להקריב בשמן טמא כאשר כולם טמאים. טומאה הותרה בציבור. אבל החשמונאים אומרים, אנחנו לא מחפשים לצאת ידי חובה במצוות. אנחנו מחפשים את הלב במצוות. אנחנו מחפשים את החיבור. ועם החיבור בהכרח מגיע ההידור. ולכן לא סתם הגמרא אומרת שהזהיר בנר, לפי הגרסאות, חלק מהגרסאות, בנר חנוכה, הרגיל בנר, יהיו לו בנים תלמידי חכמים. למה דווקא בנר חנוכה? כי מה שאנחנו יודעים שהילדים קולטים מאיתנו בצורה הטובה ביותר, זה לא רק מה אנחנו אומרים, אלא בעיקר מה אנחנו מרגישים, מה משמעותי לנו, מה חשוב לנו. מי שרגיל בנר, כלומר, הוא מהדר, שם הוא שמח, שם הוא נינוח, שם הוא לא מנסה רק לצאת ידי חובה, הילדים שלו מרגישים את זה. זה מה שעובר בתוך העורקים הרוחניים שלהם ישר ממנו. כולנו יודעים היום שסביב הכדורגל זה לא רק העניין של צפייה חד פעמית, זה לא שאלה של מותר או אסור. הרבה מהשאלות כאן הן שאלות תרבותיות. זה במה אתה קבוע, במה אתה רגיל, מה אתה לא מפספס, במה אסור להפריע לאבא. אמרתי לך לא להפריע לי מתי שאני רואה כדורגל. מה המסר החינוכי שעובר בזה לילדים? מי הם הדמויות להערצה ולחיקוי שלנו? האם מסי? שיכול להיות אדם נחמד בחייו הפרטיים, אבל על מה אנחנו מעריכים אנשים? האם על הווירטואוזיות של הגוף שלהם? או על מסירות הנפש של החשמונאים, של המכבים, שאין ספק, כוח פיזי הושקע שם,
אבל למען מה? למען ערכים, למען מסורת, למען לב שמחובר למשמעות החיים. הדברים האלה עוברים בצורה החזקה ביותר לילדים שלנו. ולכן אפשר לדבר על התשובות ההלכתיות. ראיתי שהרב מאיר מזוז, יחד עם עוד רבנים, כתב שדברים שלא ננהוג בהם. הוא אומר, ודאי לא לדחות את שעת ההדלקה בגלל המשחק. הוא אומר, גם לא לפסוח על שתי הסעיפים והדלקה עושה מצווה בנר, ובמקביל מדליקים את המסכים וצופים, לא, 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 גם זה לא. והוא אומר, גם כן חלילה, שלא להדליק בזריזות ובחיפזון, ומיד לרוס המשחק. כל הדברים האלה לא. הוא אומר, להקדים את ההדלקה, לשיר בנחת עם הילדים. ואני אומר, המעשים האלה חשובים ונכונים, ולשם הם מכוונים, גם הפסיקה ההלכתית. אבל השאלה היותר עמוקה זה איפה הלב שלנו נמצא. זה מה אנחנו משדרים קודם כל לעצמנו ואחר כך לילדים שלנו. מה חשוב לנו? מה מחיה אותנו? מה אנחנו עושים מכל הלב? ועם מה אנחנו מסתדרים? יש עוד דברים שאנחנו רוצים להספיק, אז אנחנו נסתדר איתם. אנחנו לא יוצאים ידי חובה. אנחנו שמחים ומחוברים בלב שלנו פנימה ומאדרים. וזו הזדמנות נפלאה. לדבר עם הילדים על מה חשוב לנו, אבל יותר מהכל, לשמוח בעצמנו ולא להיות לחוצים, והשדר הזה יעבור פנימה לדורות הבאים בצורה החזקה ביותר. אז אני גם מצפה לתוצאות הגמר, אבל פחות לגמר בין ארגנטינה לצרפת, יותר לגמר בין מצוות נרות החנוכה לבין המונדיאל, ובכלל הדברים האחרים שאנחנו מוצאים עניין בחיינו. זה לא רק הערב הזה, כן? אנחנו עוסקים בזה בכל החיים שלנו. איפה הלב שלנו נמצא? מה מעניין אותנו? כשאנחנו נדליק את הנרות, אני אתפלל על עצמי שלא רק הנרות ידלקו, אלא גם הלב שלי ידלק. שאני לא אנסה לצאת ידי חובה בדברים החשובים לי ביותר, אלא שאני באמת אשמח בהם, אהיה נוכח בהם, ושהמשפחה שלי תרגיש את זה, שזה יעבור גם אליה. אז בעזרת השם, שנזכה תמיד לזכור את העיקר, עם מה אנחנו באמת שלמים, ועם מה אנחנו גם מסתדרים, כי יש עוד דברים שמעסיקים ומעניינים אותנו. הדלקה עושה מצווה, וזאת ההדלקה של נרות החנוכה והדלקת הלב שלנו. שנזכה לעמוד במאבק של החשמונאים, שהם לא חיפשו קיום מצוות יבש, אלא הם שאלו, לאן אתה ממהר מבית המקדש? או האם אתה שמח ונוכח בבית המקדש? זה נכון לימים ההם, זה נכון גם אלינו, לזמן הזה. חנוכה שמח.